לא, תכניס אותו עד הסוף. אני בפנים. בלי להוציא את המחט, תכניס עם המחט ביחד עד הסוף. אין לי חזרה דמית אבל. הנה. גם אני לא מפה. אני לא מפה. אין לי חזרה דמית. זה פשוט בתוך הווריד, הוא מתקפל. כן. אני אביא 21G. ככה אני עושה תמיד. אני אביא 21G. תמשוך אותו אחורה ותיכנס חזרה. הנה, יש דם, מה? אתה לא רואה? מה? יש לא, דם. לא, לא. אני יודע מה שאני אומר. יואל, אל תוציא, תמשוך אותו אחורה. חבל, אחי, תמשוך אותו אחורה, לא. נו. עם הפוליטילן, נמשוך אותו אחורה. לא, יש לי דם. שנייה, יש לי דם. אז סתם מתייאש מהר. נמשוך את הפוליטילן טיפה אחורה, זה הכל. דוקטור. כן. לא, מה רצית? תביא את זה, אני יודע מה שאני אומר. נו. תביא לי מהר את ה... תביא את זה, נו. את זה. תן נוזלים. אתה בטוח שזה בסדר? אין לך דם. הייתי ילד קטן, אבל אני יודע שהייתי גם... תן. לא, עזוב, שום דבר. אמרו לי שהייתי... 21G. אולי אתה מכיר לחידה. יש לו ורידים קטנים. אברהם נייט. לא? עזוב, פטוס, אל תעשו לך. לא, אז לא. פעם ראשונה שזה קורה לי, בראש העולם. אתה יודע כמה לא, זמן... זה בגלל שאני מסתכל עליך, אתה יודע? זה תמיד קורה ככה. אני לא צריך, אני אפתח עם 21G, תוך שנייה אני מה זה פותח. 21G? 21G הוא הרבה יותר יותר דק. דק. אני רגיל עם פחות 21G. כואב? תהיה רגוע. תעשה לי טובה, תן לי לנסות פעם. אם אני לא מצליח, 18 או 21? 18. סבבה. תן כיף. 17. כבוד הוא לי. לא, תעשה 21, פחות כואב. תחזיק לא, לו. זה אותו דבר. כפפות אני אביא לך?